חלום יעקב בבית אל מסמן את תחילת התהליך שעובר יעקב מאדם פשוט למנהיג. זה הרגע שבו הוא מקבל את הכורים ואת כוחות העכביש, בו הוא בונה את חליפת הברזל ובו הוא נחשף לקרני הגמה. זה הרגע שבו יעקב הופך לג'די. אבל לא כל ג'די הוא יודה. כי עם הכוח באה האחריות, ואת זה יעקב עוד צריך ללמוד. אז איך הוא לומד את זה? מה לוקח אותו לשלב הבא? אולי זה. 20 שנה חולפות על יעקב בחרן. מפליט הוא הופך לאיש עשיר ומכובד, בן בית אצל לבן, הטייקון המקומי, והוא איש לשתי נשים ושתי שפחות, ואבא להמון ילדים. אבל לא הכל טוב אצל לבן הארמי. בני לבן מקנאים בהצלחתו של יעקב. לבן עצמו רוצה חלקים גדולים מרכושו, ואין מה לעשות, פדן ארם זה לא הבית. אלוהים שרוצה לראות את יעקב מקיים את יהודו להפוך לאב האומה, מתגלה אליו בלילה ומצווה עליו בחלום לעשות את המאמץ, לעזוב את סיר הבשר ולחזור לארץ כנען. יעקב אורז את הפקלאות ויוצא בחזרה לכנען. לבן, שמרגיש שיעקב חייב לו, מנסה בתרגיל אחרון לגזול ממנו את רכושו. אבל יעקב ורחל מערימים על לבן ויוצאים מפדן ארם עם רוב המקנה, הצאן ופסלי האלילים של לבן. רחל הרי יודעת שבלי הפסילים לאביה לא יהיה אומץ לעמוד על שלו. בעוד יעקב מתכונן להתעמת עם עשיו, הנמסיס הפרטי שלו, אלוהים מציב בפניו מבחן חדש ומשמעותי. אם הוא יעבור אותו, עשיו לא יהווה בעיה. אחרי שהם נכנסים לארץ וחונים ללילה קצת אחרי מעבר יבוק, מתעורר יעקב ומגלה דמות שאינה מוכרת לו. זהו מלאך אלוהים שירד להיאבק ביעקב. הם נאבקים זה בזה קרב אדירים, כמעט עד עלות השחר. יעקב מגלה שהוא יכול לאותו שליח אלוהים, והוא מרתק אותו עד שהוא נכנע. יעקב דורש ממלאך האלוהים שיברך אותו, והמלאך עושה זאת תמורת שחרורו בחזרה לשמיים. המלאך מעניק ליעקב שם חדש, ישראל. יעקב מנצח את מלאך אלוהים, מקבל ממנו ברכה, והפעם בדין ולא בגניבה. בעברו כבר הצליח להערים על עשיו ולבן. לכאורה הוא אמור להיות מלא ביטחון בניצחונו הקרוב מול עשיו, אפילו שענן, אבל יעקב עבר תהליך מאז החלום שחלם. העימות עם עשיו הוא עימות קשה במובנים רבים. מלבד העובדה שעשיו מגיע עם 400 לוחמים, מוכן למלחמה אמיתית, עבור יעקב יש במפגש הזה אתגר אישי מיוחד. זה עימות של יעקב הנוכחי עם יעקב של פעם. יעקב יודע שהסכסוך ארוך השנים הוא תוצאה של התנהגותו הלא ישרה בעבר, ועכשיו הוא לוקח עליה אחריות. כראוי למנהיג שחושב בצורה אסטרטגית, כזה שמרגיש אחראי לאנשיו, יעקב נערך לכל האפשרויות. הוא מפצל את מחנהו לשניים כדי לצמצם את הפגיעה באהוביו במקרה שהמלחמה היא בלתי נמנעת. מכין מתנת פיוס כדי לשמור על האופציה הדיפלומטית, וגם מתפלל לאלוהים. הכי בטוח. מה יש לו להפסיד? כשיעקב פוגש את עשיו הוא פותח בהתנצלות. הוא מנסה לפצות את אחיו הפגוע. לשמחתו הוא מגלה שדם אכן סמיך ממים, והשניים מתגברים על המשבר. עשיו סולח. כעת יעקב מתפנה במצפון נקי להתיישב בכנען, כפי שברך אותו אלוהים, ולהפוך לגוי גדול. יעקב התגבר על עצמו, התגבר על מלאך אלוהים, והתפייס עם עשיו. עכשיו עומד בפניו מבחן נוסף, שיחייב אותו להתנהג כמו מנהיג מקומי, ולא כמו אבא דואג. יעקב והמשפחה חונים ליד העיר שכם. בנו של נשיא שכם, שכם בן חמור, נסיך החיבים, לוקח את דינה, ביתו של יעקב, ואונס אותה. יעקב מגלה את הדבר ושומר אותו לעצמו. אולי כדי למנוע החמרה של המצב, ואולי בניסיון לתקן אותו, יעקב שוקל את הצעתו של חמור להשיא את דינה לשכם. זה אולי סיכויה הטוב ביותר להינשא אחרי הפשע החמור, וזו דרכו להגן עליה. נוסף על כך, פעולת נקמה יכולה לעורר את כעסם של כל עמי הסביבה על משפחתו. ואחרי הכל, הוא חדש כאן. אבל שמעון ולוי, אחיהם של דינה, לא מחויבים למבט אסטרטגי ורחב של מנהיג. הם רואים לנגד עיניהם רק את האחריות על אחותם, והם רוצים נקמה. לעומתם, יעקב מכיל את כאבה של דינה, כנראה מתוך תחושת האחריות למשפחה כולה והבנת המצב הפוליטי. בכך הוא משלים את מסלול ההתבגרות וההכשרה שלו למנהיגות. אלוהים מאשרר את ברכתו של המלאך ואוסף מיעקב את שמו הישן, הזכר האחרון שעוד נשאר לכך שעיכב ורימה. עכשיו הוא ישראל, מנהיג האומה שבדרך. ישראל, כמו בני ישראל. אנחנו, אבל יעקב לא יודע שלפניו עוד מאבק אחד. מאבק קשה וקורע לב על בנו אהובו,
יוסף.